כל אני רואה בחזרה שלי למכבי חיפה חזרה הביתה. אני רואה בהזדמנות הזאת מקום שאני אוכל לממש בו את האג'נדה שלי כמאמן ואת האישיות שלי כאדם, ולהעמיד על המגרש קבוצה לוחמת וקשוחה ואטרקטיבית שאני בטוח שתביא גאווה לאוהדים ולעיר. בליגה הלאומית אימנתי הרבה שנים, חלק מהקבוצות שאימנתי היו קבוצות צמרת וחלק היו קבוצות שהיו צריכות להישאר בליגה. העונה האחרונה עם אפולה אני חושב הייתה העונה הטובה ביותר שלי בליגה השנייה. בחלק הראשון של הקריירה שלי בכדורסל אימנתי ילדים, נערים ונוער, והייתה לי את הזכות לאמן שני שחקנים שהפכו לשחקנים מאוד משמעותיים בכדורסל הישראלי. אחד זה גור שלף בהפועל גבעתיים בקבוצת הנוער, והשני שנה אחר כך את יואב ספר בנוער של הפועל חולון. שני חבר'ה שאני מקווה שתרמתי קצת לקריירה העשירה שלהם. אני גדלתי בבית של כדורסל, אבא שיחק 14 שנה בליגה הראשונה. עדיין נמצא ברשימת 100 הקלעים הגדולים, אבל עידו עבר אותו. גדלתי בבית של כדורסל, הנושא שיחה הראשי היה כדורסל, שיחקתי. ראיתי את אבא משחק, ואפילו לקראת הסוף הספקנו לשחק ביחד בליגה א'. אני חושב שהיה פה חיבור יוצא דופן. חבורת שחקנים מרשימה לא רק ביכולות המקצועיות שלה, אלא מרשימה במקבץ של האנשים המיוחדים שהיו פה. אישיות, קשיחות, חסרת מתחרים לדעתי. וזה בסוף מה שהביא את האליפות. כל זה התחבר יחד עם ברד בצורה מרגשת, הייתי אומר. אני חושב שאני, בתור מי שעבר הרבה בכדורסל ולאו דווקא בלבל הראשון, מביא את העקשנות, את הקשיחות, את המנהיגות, את היכולת לקחת את חבורת האנשים הזאת, השחקנים, ללכד אותה ביחד ולהוביל אותה לרמת מחויבות יוצאת דופן. אני מקווה שנצליח לממש את זה גם כאן. אני חושב שהאוהדים ייהנו לראות פה קבוצה שמשאירה הכל על המגרש בכל ערב. אני בטוח שהם יתחברו לסגנון שלנו, ואני בטוח שהם ירגישו את המחויבות זורמת מהמגרש אל הקהל ובחזרה. כמובן רוצים לראות אתכם בהיכל, מצפים לכם ואוהבים אתכם ומקווים להחזיר לכם על המגרש.